ומכאן למאבקם של הורים שביתם הלוקה בשכלה נאנסה, אחרי חשוד שוחרר מחוסר ראיות. הם דורשים עכשיו לשנות את החוק, כך שלוקים בשכלם יחשבו קטינים חסרי ישע. אלירן טל עם הסיפור הזה. זה קרה בצהריים לפני כשנה. לביתה של ליאת, בת 30, פגועה בשכלה, הגיע סיני טל, בן 53, חבר קרוב של המשפחה. לדברי ליאת, טל שידע שהיא מוגבלת, אילץ אותה על פי החשד לקיים איתו יחסי מין. ליאת מיהרה לספר על כך להוריה, ויחד הם הגישו נגדו תלונה במשטרה. הוא התחיל להגיד לה, תעשי מה שאני רוצה, הוריד לה את התחתונים, אמרה לו, עזוב אותי, אני במחזור, מה פתאום, אסור לנו לעשות דברים כאלה, אני לא רוצה. הוא אמר לה, לא, תעשי מה שאני אומר לך, את תלקקי אותי. מחוץ לבית המשפט סערו הרוחות. הורים לילדים הלוקים בשכלם הפגינו ודרשו למצות את הדין עם טל. החשוד הודה שקיים עם ליאת יחסי מין, אבל טען שהם היו בהסכמה. הוא שוחרר ממעצר, ואחרי כמה חודשים נסגר התיק הפלילי נגדו מחוסר ראיות. כשעומד לך בן אדם שכזה, שאת הידיעה היה לו מראש, ואת המעשה הוא ביצע כשהוא יודע ידיעה מלאה שיש פה בן אדם פגוע, בחורה פגועה, והוא מנצל את זה לסיפוק תאוותיו. במקרה כזה יכול שלא יהיה ילדים. טל חזר לעבודה סדירה בדוכן מזון שנמצא בבית ספר תיכון בקריות. ליאת עוברת טיפולים פסיכולוגיים מאז המקרה. היא חזרה להתגורר עם הוריה, ושם היא מסתגרת, חוששת, חסרת שמחת חיים. זה לא אותה ילדה. כל שבוע היא הולכת לפסיכולוגית. המצב שלה לא קל. היא לא יוצאת מהבית. כשלפני כן הייתה יוצאת לחברים, היום אתה רואה על העיניים שלה. זה קשה לה. איך אפשר לקבל את ההחלטה הזו של הפרקליטות, שהיא לא מנסה להתאמץ? תפתחו קצת את הראש, תגדילו את הראש. מה זה, אנשים האלה אונסים את הבנות האלה בחסות החוק, בפירוש. אז איך לא קמים אנשים ומזעזעים את המערכת הזו? ואומרים, די לזה, וזה אני צועקת, די לדבר הזה. זה מטריף את דעתי. ליאת היא רק אחת מנשים רבות הלוקות בשכלן שעברו התעללות מינית דווקא מהאנשים הקרובים אליהן, כאלה שניצלו את המוגבלות שלהן. הוריה של ליאת החליטו לאחר המקרה להרים קול זעקה ולפעול לחקיקה. הם יעשו הכל כדי שמה שקרה לביתם לא יקרה לנשים נוספות הלוקות בשכלן.